אני מכין קציצות כרובית ותפוחי אדמה עם בצל מטוגן. קל ופשוט. בישלתי את התפוחי אדמה והכרובית ביחד, ועכשיו אני מורח אותם עם כזה של פירה. אני רק רוצה למרוח את זה, לא לערבב. גם את התפוחי אדמה. אני מוסיף בצל מטוגן קצת ושיני שום. אני אוסיף את הכל. תן לזה גם כן מייחה קלה, כי יש פה את השיני שום. בצל מטוגן זה כמו זהב, ולא זורקים את זה ככה סתם. אני אנסה לערבב את זה מבלי ללוש את זה יותר מדי. אני לא רוצה שזה יהיה צמיגי. תבלינים, מלח ופפריקה, פלפל שחור, פלפל אנגלי וקצת כמון. אני מוסיף ביצה אחת, בהתאם לכמות שאתם מכינים, פה מספיק לי אחת. וכדי לקשור את הכל, קמח. אני אתחיל עם איזה כף. ונראה אם צריך עוד. אני לא אוהב הרבה קמח בקציצות האלה. אני רוצה להרגיש את הכרובית והפירה, לא קמח. אפשר לעשות את זה עם קמח תפוחי אדמה, עם קמח מצות אם זה בפסח, עם קצת קורנפלור, אפילו פירורי לחם אפשר. רק רוצה שזה יהיה טיפה יותר קשה, שאני אוכל לעשות מזה קציצות. למרות שתכלס אפשר לשפוך את זה עכשיו לתבנית ולעשות מזה פשטידת תפוחי אדמה וכרובית. עוד קצת. סבבה, זה מספיק לי. אני אתן לזה עכשיו איזה 5 דקות לעמוד ככה בצד, כדי שהקמח יספח קצת מהנוזלים ואז זה יתקשה טיפה. אבל גם כך אפשר לקחת עם כף ולעשות לביבות כאלה. השמן שלי כאן מוכן לטיגון, גם התערובת. אני קצת מרטיב את הידיים, אין בזה שום דבר שומני בתערובת, אז שלא ידבק לי.
ועושה קציצות כאלה בלי יותר מדי לדחוס. הקציצות שלי מוכנות, יש ריח טוב בבית של טיגון, זה כמו לביבות אבל עם כרובית. יש לי כאן גבינת שמנת ושמר שזה פצצה ביחד, ותאבון לי. סוף הדרך.